האם אפשר לגדל עצם אנושית מחוץ לגוף האדם? יכול להיות שבקרוב התשובה תהיה חיובית, אבל לפני שנוכל להבין איך זה אפשרי, אנחנו צריכים להבין איך עצמות גדלות באופן טבעי בגוף. רוב העצמות נוצרות בשלב העוברי בתור סחוס רך וגמיש. תאים בוני עצם מחליפים את הסחוס בתבנית מינרלית ספוגית שעשויה מיסודות כמו סידן ופוספט. התבנית הזו מתחזקת כשאוסטאובלסטים, תאים שמתמחים בבניית עצם, יוצרים עוד משקעים של מינרלים וכך מחזקים את העצמות. למרות שהתבנית עצמה לא עשויה מתאים חיים, רשתות של כלי דם, עצבים ורקמות חיות אחרות גדלות דרך תעלות ומעברים מיוחדים. ובמהלך ההתפתחות, קבוצה גדולה של אוסטאובלסטים מחזקת את השלד שמגן על האיברים שלנו, מאפשר לנו לזוז, מייצר תאי דם ועוד. אבל תהליך הבנייה הראשוני הזה לבדו לא מספיק כדי להפוך את העצמות לחזקות ותפקודיות. אם הייתם לוקחים עצם שנבנתה כך, מחברים אליה שרירים ומנסים להשתמש בה כדי להרים משקל כבד, העצם כנראה הייתה נשברת תחת הלחץ. זה לא קורה לנו בדרך כלל, כי התאים שלנו כל הזמן מחזקים ובונים את העצמות בכל מקום שהן בשימוש. עיקרון שאנחנו מכנים חוק וולף. אבל חומרי העצם הם משאב מוגבל, והעצם החדשה והמחוזקת הזו יכולה להיווצר רק אם יש מספיק חומר זמין. למזלנו, לאוסטאובלסטים הבנאיים יש שותפים שנקראים אוסטאוקלסטים הממחזרים. אוסטאוקלסטים מפרקים את התבנית המינרלית המיותרת באמצעות חומצות ואנזימים, כדי שהאוסטאובלסטים יוכלו להוסיף עוד חומר בהמשך. אחת הסיבות העיקריות שבגללן אסטרונאוטים חייבים להתעמל כל הזמן בחלל, היא החוסר בעומס על השלד בנפילה חופשית. כפי שצופה חוק וולף, הדבר הופך את האוסטאוקלסטים לפעילים יותר מהאוסטאובלסטים, מה שגורם לאיבוד של מסת העצם וחוזק העצם. כשהעצמות שלנו נשברות, לגוף יש יכולת מדהימה לשחזר את העצם הפגועה, כאילו השבר מעולם לא קרה. מצבים מסוימים, כמו הסרת גידול סרטני, תאונות קשות ופגמים גנטיים, חורגים מיכולת התיקון הטבעית של הגוף. בעבר, הפתרונות היו מילוי הרווחים שנוצרו בעזרת מתכת, עצמות של בעלי חיים, או חתיכות עצם מתורמים אנושיים. אבל אף אחד מהפתרונות האלה לא אידיאלי, כי הם יכולים לגרום לזיהומים או להידחות על ידי מערכת החיסון, והם לא מסוגלים לבצע את רוב התפקודים של עצמות בריאות. הפתרון האידיאלי יהיה לגדל עצם שעשויה מהתאים של המטופל עצמו, ומותאמת בדיוק לצורת הרווח. זה בדיוק מה שמדענים מנסים לעשות כרגע. כך זה עובד. ראשית, הרופאים מוציאים תאי גזע מרקמת השומן של המטופל, ומבצעים בדיקות CT כדי לקבוע את המידות המדויקות של העצם החסרה. לאחר מכן הם יוצרים מודל מדויק של הרווח, במדפסת תלת מימד, או באמצעות גילוף עצמות פרה שכל התאים הוצאו מהן כך שנותרה רק התבנית המינרלית הספוגית. בשלב הבא, הם מוסיפים את תאי הגזע של המטופל לתבנית הזו, ומכניסים אותה לביוריאקטור, מכשיר שמדמה את כל התנאים הפיזיים בגוף. הטמפרטורה, הלחות, החומציות והרכב החומרים המזינים, הכל צריך להיות מדויק לחלוטין, כדי שתאי הגזע יתמיינו לאוסטאובלסטים ולתאים אחרים, יאכלסו את התבנית המינרלית ויעצבו אותה מחדש עם רקמה חיה. אבל חסר דבר אחד, זוכרים את חוק וולף? עצם מלאכותית צריכה לחוות עומס אמיתי, אחרת היא תהיה חלשה ושבירה. לכן, הביוריאקטור מזרים כל הזמן נוזלים סביב העצם, והלחץ הזה מאותת לאוסטאובלסטים להגדיל את צפיפות העצם. בשילוב כל התנאים האלה, תוך 3 שבועות, העצם החיה שנוצרה תהיה מוכנה לצאת מהביוריאקטור להשתלה בגופו של המטופל. למרות שעדיין לא בטוח שהשיטה הזאת תתאים לבני אדם, עצמות שגודלו במעבדה כבר הושתלו בהצלחה בחזירים ובחיות אחרות, וניסויים קליניים על בני אדם עשויים להתחיל כבר ב-2016. הרגשתם פעם שאתם לא יודעים מספיק על גופכם? הרשמו לערוץ זה ולמדו על כל נושא, החל מהתקרחות וגדילת שרירים ועד הסיבה לצמיחת שיער במקומות אקראיים בגופנו. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.